תחשוב טוב, יהיה טוב. הכנה לעבודות חג הפסח. שיעור מספר 76 בשער הביטוחים. בעזרת השם מזבורה, שיעור מספר 76, עין ווב. עניון היה השתדלוס, סוף פרק ג' בשער הביטוחים, עמוד שין זיין. הקדום מהחמישי שלמדנו, הרבי מסביר בטוב טעם ודעת בריחס, הסביר לנו למה השם רוצה שנעשה השתדלוס, כל הסיבות. עכשיו, בסוף, ממש פרק ג', אז אומר כמה מילים של עניון ההשתדלוס, שלמדנו מקודם, שחייבים לחיות חיים כאלו, שאדם צריך לטרוח וצריך לסבול את הטרחה, ומה שמתאים לו, זה הוא יעבוד, זה הוא יביא טרף לבית, פרנסה. ובשיעור 74 למדנו ואיסבויל מוסקו ומרי רוסו, החלק המתוק והחלק אמר, שניהם צריכים לסבול לשילוב ביחד כדי להצליח. וב-75 למדנו שאסור שימאס כשחלק מהזמן חסר לנו משהו, באמצע יש איזה קצר שאין מספיק כסף, אז לא מחליפים כל יום דבר ולא ימאס על יוקוץ. עכשיו אומר לנו הרבה עמוד של ממזיין, וחווין בתירדס ליבוי וגופוי. אדם יכוון בזה שהלב שלו תרוד והגוף שלו יש תרחה, אז זה לא מספיק שהגוף עובד, צריכים משהו, כוונה. ויחוון בתירדס ליבוי וגופוי, מה צריכים לכוון? בסיבו מן הסיבויס, והסיבוב עולר, בכל דבר של השתדלות שעושים בחוץ כדי להכניס כסף בבית, כדי שהבית יהיה מוצלח, בזה שצריכים לחיות את החיים, ולחם לאכול לבגד דילבויש, וכל אחד עם הצרכים שהוא צריך לבית, ובכל תקופה של השנה, כמובן יש עמים יותר רגועים שצריכים פחות, ויש עמים שצריכים יותר, כמו שנמצאים עכשיו, ברוך השם, בין פורים לפסח, נמצאים עכשיו אנחנו ביוזיין, יוטחס, עודר בייז, טויב, חי, וצריכים חיים טובים, וכל יום שמתקדם לפסח, הצרכים בכל בית עולים ועולים וגודל וגודל, נו, אז צריכים הרבה השתדלוס. אז מה צריכים לעשות את ההשתדלוס? בסדר, אז בכמה השתדלוס, באיזה סוג השתדלוס עוד לדבר ונלמד בעזרת השם בפרק ד'. טען הוא אומר, בעצם על הדבר ההשתדלוס, הוא אומר לי, ויחוון בתירדס ליבוי, תכוון שמה? לעמוד במצווס הבוירי, שציבו הועדום להסעסק בסיבו ישראלום. הוא דורש מאיתנו, כה יאמר השם, אתה בין כך עובד, אתה עושה את ההשתדלות, גם על כסף, גם על פרנסה, וגם על עצם ניהול הבית, שיבוא לנו עכשיו פסח כשר ושמח, אז צריכים עכשיו מיליוני פעולות עוד לעשות ולעבור אותם בשלום בחודש הבא עלינו לטובה. אחר כך ממשיכים עוד, אחר כך עצם הפסח ומוציא הפסח. אז צריכים הרבה לעשות דברים. הגוף חייב לעבוד, ברוך השם אדם בריא, אז הרגליים והידיים עובדים ועובדים, אבל לפני זה מה זה עושה? מה הגוף עובד? הדבר שהלב מרגיש שזה טוב. אז אומר לי הרבה, מלמד אותנו ויחוון. כאן מגיע הכוונה, הכוונה תכוון לעמוד במצווה סבוירה. איך אפשר שיהיה לנו בית מוצלח? איך אתה רוצה שיעבור בשלום את כל הפעולות שצריכים להכניס בבית והכל לעשות? יכוון לעמוד במצווה סבוירה, שהשם ציווה את האדם להתעסק בסיבוי סוילום. הוא לא רוצה, השם לא רוצה שיבוא לנו פסח, שיפול מן השמיים, והכל יתנהל רגיל,
פתאום נהיה פסח, וזהו זה. עכשיו יש לך פסח, תנהל את הפסח. לא, לא, אין כזה, אין כזה מושג. צריכים הכנות, כל יום ויום צריכים להתקדם, להוציא את החמץ, להכניס את הפסח. זה המון המון פעולות בכל בית בריא, או בפרט בבתים שצריכים לארח עוד אורחים, ויש ברוך השם המון רעיתים והמון פעולות בבית, שצריכים להתעסק כדי לנקות אותם ולהכניס את הפסח נקי, כמו שההלכה דורשת מאיתנו, שהכל יהיה למהדרין מן המהדרין. אבל לנו הרבה, זה תלוי איזה כוונות יש לך. אחרי שהוא מעביר כנות כמה שורות, אז הוא ממשיך, ויהיה נזכור על כוונוסוי בוהם לאלויקים בליבוי ומצפונוי. הוא נתן לנו לטיפה ואומר לנו, דע לך, אם אתה מכוון את הכוונות הנקיות, ואתה מכוון טוב, שאתה עושה עכשיו דברים כאלו, שהשם רוצה שנעשה אותם, לעמוד במצוות הבוירי, יהיה נזכור על כוונוסוי, השם ישלם לך, תקבל מזכורת, איזה סוג מזכורת לא כתוב כאן, זה משהו דבר טוב, על כוונוסוי בוהם לליקים, ברגע שכיוונת, כוונה נכונה, ניגשת נכון לימים האלו לכל ההשתדלות במשך כל השנה, ובפרט עכשיו שנמצאים עכשיו, שזה ממש אקטואלי, לימים האלו בערב פסח, ואם אתה ניגש נכון בליבוי מצפונוי עם הכוונות הטובות והטהורות, אתה תקבל מזכורת על זה, השם ישלם. אל תשאל איזה מזכורת ואיך הוא ישלם. נאמן הוא למעלה, השם יזבורך שהוא יצר אותנו, והוא מסתכל על כל אחד, והוא רואה, והוא מסתכל ומתבונן על הכוונות, הוא נאמן מספיק, שאם כתוב כאן בחבס הלבובס, שהשם ישלם, ויהיה נזכר, אתה תרוויח מזה, אז השם ישלם בעזרת השם. נו, עכשיו נשאלת שאלה, הרי לא מדברים כאן ממלאכים, מדובר כאן באנשים, בשר ודם, עם כל הצרכים שצריכים בכל בית, איך ייתכן שני אנשים גרים אחד עד השני, שתי שכנים, בבית אחד, יש בו חשם בית עם ילדים, צורכי הבית, מרובים צורכי עמך, וניגשים לערב פסח שמה בשקט, ברוגע, בשמחה, בטוב לבב, מנקים את הבית כמו שצריכים, מכניסים את הפסח, המון קניות, עגלות, בסקים וארגזים, הכל בשפע, מלא עם אורחים, ויש שמחה בבית, מקבלים את הפסח ממש כמו שהשם רוצה, ללא שום כעס, בשמחה ובטוב לבב, מה משפילי פלוי, זה נקרא בית נהדר. השכן שלו דלת בדלת, אותו דבר גם כן, בית עם ילדים, ושומעים מבחוץ שם כל דקה, שתיים, כל מה שמתקרב הפסח, איזה קולות, ממש שכויחו יגבורו סומו ליוילום, צעקות, שעגת הארי, כאלו קולות משונים, וכעס על כל ילד, ועל ההורים, אחד על השני, ועל הילדים, ועל העוזר, ועל העוזרת, ועל כל דבר כואב, למה הלכת לקנות את זה, אמרתי לך לקנות את החומר הזה, בשביל מה עשית את זה, ולמה לא ביררת, ולמה שברת ולמה שפחת, למה אתה לא שומע בקולי, איך יכול להיות, כאן מדובר באנשים וכאן באנשים, אין כאן מלאכים, אז איך ייתכן שכאן יכול להיות עם כעס וכאן בלי כעס, אם השם דורש מאיתנו לעבור את כל מיליוני הפעולות עכשיו בערב פסח, אז איך יכול להיות שדורשים מאיתנו דבר שאי אפשר לעמוד בזה? ובכל זאת רואים שיש בתים שכן ניגשים נכון לערב פסח, ומשתלטים על, עם כל הלחצים, ואם אחד יגיד, כאן מדובר שיש הרבה כסף, בגלל זה לא כועסים, וכאן אין כסף, מפורש לא נכון. יכול להיות שבית שיש שם המון כסף, ולכל ילד מקבל כרטיס אשראי, אתה יכול לקנות מה שאתה רוצה, ויש שם הרבה כסף, עם הרבה כעס, אויים ונוירו, ועל הבית הזה אומרים חז"ל, כל מיני גנים שולטים בו, והסטרה אחרי שם, כל הדברים החמורים שכתוב בחז"ל על הכעס, כתוב בגמרא, חייהם אינם חיים, זה לא נקרא חיים בכלל,
אז זה לא מדובר, זה לא שאלה של כסף. ייתכן מאוד שהבית שם, שהשכנים שאין שם כסף, ושם יש בכל זאת רוגע ושלווה, וקונים את הכל, הולכים ללוות, והכל מסודר, ולאו דווקא הכסף קובע. אז איך יכול להיות? כאן אומר לנו הרבי התשובה, כוונה. שאלה, מה אתה מתכוון? אם אתה מקבל את הערב פסח וכל ההשתדלות של הפרנסה וכל מה שאתה צריך להכניס הביתה, אוי ווי, שוב מגיע הפסח, הלוואי כבר להתראות בפסח שני, כבר נעבור את כל החג הקשה הזה עם כל המריבות וכל הצעקות וכל הקושי הזה, הלוואי שכבר יהיה מאחרינו, אם אתה ניגש ככה, או שאתה ניגש עם הכוונה שהרבא אומר לנו כאן, כאן מלמד לנו הרבא, ויחווין בתרדש ליבוי, כל תרדה שיש לך בגוף, וכל הלב שצריך לפעול, מקודם צריכים לחשוב מה אנחנו עושים, מה רוצים לעשות, איך ניגשים לכל פרט ופרט כאן עכשיו בבית, בסיבה מן הסיבות והסיבוב עליה, כל מה שצריכים להסתובב, וכל הסיבות שצריכים עכשיו להכניס את הפסח בבית, הרי צריך הרבה מחשבה. מה אתה מכוון? אם שומעים בקולו, שהרבי אומר לנו, לעמוד במצווה סבוירה, ניגשים ויודעים דבר אחד, יש לי יצרן שהוא ברא אותי, הוא הביא את הבית שלי במצב הזה, ורצונו של השם יתברך, שהבית שלי בשנה זו, תשנה אינטט, יהיה במצב הזה. וזה עליי לעשות, צריכים עכשיו להשיג כסף, עובדים ומביאים את הכסף מה שצריכים, החלק שאין וצריכים עוד הרבה כסף, אז בינתיים צריכים ללכת ללוות והגמח, ואם אחד יגיד, לא, בשום אופן אני לא ילווה שום כסף, זה לא נכון? מה, אתה מוכן השנה חס ושלום לא לאכול מצות בפסח? לא לשתות ארבע כוסות של יין? מה אתה רוצה שהילדים שלך יישבו בליל הסדר, ילכו לבית כנסת עם פיג'מה? או בגדי חול שזה קרוע ועלוב? ואתה רוצה שילכו בסנדלים, נעליים שזה קרוע? לא ייתכם. יש הלוכה מפורשת, צריכים להיכנס לחג עם כסוס מקיו, לכבד בגד דילבויש, מכובד, מלכותי, כמו שמתאים, לכבד את החג השם. זה החג שהשם ציווה יציאת מצרים, לכבד אותו בסוג הכיבוד, כל אחד כמובן לפי הדרגה שלו, וחייבים לאכול בוסו ודוגים וכל מטעמים כמו שמתאים עכשיו לבית הזה, ואם אין לך אז בשמחה רבה הולכים לשכן איפה שצריכים, ועד איפה שהיד שלך משיגה שעשית את ההשתדלות שלך, או מכאן ועלה, אז בגלל זה יש קריאת התורה בכל עמד פסח, אחד מימי הקריאה, מושך תור הקודש בקספי, היום הרביעי, קוראים עם כסף תלווה אסמי, בפרשס משפוטים. למה קוראים את זה? אפשר לחתחילה להתחיל, אסך גם מצויס, תשמור שלא יש רגולים, תוכל גליבה שונו. מה, בשביל מה מתחילים מכסף תלווה? אמרו צדיקים, כן, כן. כדי לעבור את הפסח בשלום ובצורה מכובדת, אז כמובן, אז חייבים, התורה נתנה מצווה עם כסף תלווה את עמי. אם אומר רש"י, זה חובה. אם המלווה יש לו חובה להלוות, אז מישהו עומד לנגדו והוא הלווה. כן, כך צדיקים אמרו, בגלל זה קוראים את זה בפסח. עם כסף תלווה סמי, השאלה היא אם אתה עושה את זה בשמחה, אם אתה עושה את זה עם כוונה טהורה, ויחווין בתרדס ליבוי וגופוי, לעמוד במצווה סבוירה, כך גזר מלך העליון על הבית שלי, שכרגע זה יהיה במצב שלי, חוץ מהפסח יש עוד גם כן חתן בבית או קלה, ועכשיו זה לפני במצווה, אחרי במצווה, והוא גם רוצה שבחודש הזה גם כן ישלמו את הדמי שכירות חודשי לילדים, ילדים שהתחתנו בתקופה האחרונה, כך רצונו, הרי זה חודש רגיל שצריכים גם כן עוד הוצאות, החשמל והמים והכל מה שצריכים לשלם זה חוץ מההוצאות של פסח. בסדר, אז השם יודע, הוא יש לו גם כן את היומן שלו, הוא יודע את התאריכים שלנו ואת הכתובת, הוא יודע שכל מה שצריכים, הוא בינתיים, נכון לרגע הזה הוא רוצה ככה, אז אני צריך לעשות את ההשתדלות שלי שמתאים לבית שלי, עם המילים שהרבא כותב לנו, וחווין בתרדס,
נפש, ליבוי וגופוי, למוי במצווה סבוירה, תגיד את הלשם ייחוד הנכון, תעשה את הפעולות כי כך השם רוצה, ואתה ניגש לזה נכון, וזה ישפיע עליך השפע של השפועס, ואחרי כמה שורות אומר לנו הרב, ויהיה נזכר על כוונתו בהם ללוקים בליבור מצפונו. זה לא נפקי מיני אם יצא לפועל בסוף את ההשתדלות שעשינו או לא יצא. עצם ההשתדלות עם כוונה תאורה ונכונה מקבלים שכר, כך כותב כאן הרבה. כאן רואים את הכוח של המחשבה להשפיע לטובה. מכאן הכוח הגדול של המחשבה שניתן להוציא את הנפש מהרגשות מסוימות שאנחנו סגורים בהם ולהעביר את זה למקום נכון. לדוגמה, על כל פעולה שאנחנו עושים בבית להכניס את הפסח עכשיו שומדים, וכמובן שיש הרבה ניסיונות בכעס ורוצים לחוס על הרבה דברים שזה נעשה נגד רצוננו בבית, ברגע ש מחליטים שלקיים את מה שהרבו כותב כאן ויכוון בתרדת ליבו וגופו לעמוד במצוות הבורא, זה הבית שהוא נתן לי, זה הבית עם ילדים וזה הפסח שמחכה לי. ברגע שאתה חושב נכון, אז קיבלת את המחשבות הטובות והחיוביות, וביחד אחרי הכוונה יוצא דיבורים יותר טובים, מהדיבורים זה יבוא למעשים טובים, וזה מונע עצבות בבית. זה משהו מדהים שהרב כותב לנו כאן סוד, שהכוונה הנכונה זה יביא את ההצלחה בבית, כי בכוח המחשבה להשפיע על מהות האדם, בכוח המחשבה להשפיע שאפשר לשנות את הרגלי החיים לפי רוח המחשבה. כאשר אדם חושב מחשבות טובות הוא מעורר את עצמו לפעול פעולות טובות, וכן להפך כמובן בצד השלילי. יש גימור ידוע במסכת סויטו, דף חס עמוד ב', במידו שאודו מוידד בו מוידדינו, זה כתוב כמה פעמים. אדם שהולך במידה מסוימת, במידה שאדם מודד, אז כך מודדים לו מן השמיים. ודוגמה, אדם שהוא שרוי במצב רוח של שמחה, הוא מקבל את הדבר נכון, הוא שמח עם ההווה, אז הוא גורם שהקדוש ברוך הוא יתנהג איתו גם כן באותה מידה. הוא ישפיע לו סיבות טובות לשמוח. יוצא מכאן שהמצב רוח של האדם זה משפיע על צורת החיים שלו, שהבית שלו יהיה שמח, וזה וזה ידחה את כל הכעס והעצבות שהשטן רוצה להכניס לנו בבית. יש ספר תוימר דבוירו מהרמק, רמוי שברב יינקף קורדובירו, הרבה של רי הקדוש בקבולה, שהרי הקדוש קבוע לידו בצפת, כי רצה ליד להיות עד הרבה שלו. אז בתוימר דבוירו בפרק א', הידוע שהרבה לומדים את זה, כי זה סגולה להינצל מכל מחלות, וזה מביא השפועה סטריבס בבית. בכל אופן, י"ג מידות של בן אדם לחבר או איך להתנהג, בסוף הוא כותב מה יש לנו מזה שמתחזקים בכל מידה ומידה. אומר לנו הרמ"א בסוף פרק א', הוא סגולתם, מה הסגולה להתנהג בצורה נכונה? כמו שיהיה האדם מתנהג למטה, כך יזכה לפתוח לו מידה עליונה מלמעלה. ממש כפי מה שיתנהג, כך משפיע מלמעלה וגורם שאותה המידה תאיר בעולם. כך כותב הרמק. מה כתוב כאן? ממש מפורש שזה רוצן השם. זאת אומרת ככה, הצינור הברכה מוכן מלמעלה לרדת בשפע, בשמחה ובטוב לבב כאן למטה. השאלה איך מקבלים את זה, איזה סוג צינור אנחנו פותחים. אם מתנהגים וכוונים את הכוונה הנכונה, אז מקבלים את ההשפעה הטובה מלמעלה. בקדוש השלוי הרבי מברדיצ'וב רב לוי יצחוק ברב מאיר וסורסושה, הוא מביא כמה פעמים בכמה מקומות, בפרשס בשלח, בפרשס בעניינים של פורים, בשושן עשייה, בפרשס קודי, כמה פעמים הוא מביא
את הביטוי של המדרש, השם צילחו. השם הוא הצל שלך. אז הוא מביא בשם הבעל שם טוב. כמו שהצל עושה מה שהאדם עושה, האדם עומד בין השמש לקרקע, אז הוא שם את הידיים שלו, מה הוא רואה בצל? 10 אצבעות. קח יד אחד, תחביא את זה, יש כאן רק יד אחד, תסגור את היד, אין כאן עכשיו אצבעות, נו, אז אתה רואה גם כאן על הצל, יד סגורה, כביכול אותו דבר, כמו שהאדם מתנהג למטה, כך מנהיגין אותו מלמעלה. אז הוא כותב ככה, הקדוש הסלבי בפרשת בשלח, אם האדם בטוח בשם, שהשם יתברך יעשה לו כל צרכיו, גם מלמעלה ממלאים לו כל משאלותיו. אבל אם האדם דואג תמיד על פרנסתו, ופרנסת אנשי ביתו, כל היום הוא תרוד לדאוג דאגת הפרנסה, אז מאיפה אני אשיג, ומה יהיה, אין לו בכלל זמן לשמוח כמה דקות בדברים הטובים שיש לו, אז כותב הקדוש הסלבי, גם מלמעלה יחסר פרנסתו. אז הוא ממשיך את החלק הטוב, אשרי איש שלא ישכחקו, ושם ביטחונו בשם, כי אז השם צילך, הוא יעצל שלך, כמה שאתה מראה לו, הוא יראה לך גם כן בהשפעות טובות, הוא מכין פרנסה בשבילך. כמו שהאדם שבוטח בשם, שהשם יעשה לו את כל צרכיו, אז באמת הוא נותן לנו כל צורכנו. אז כשאדם בוטח בשם ומאמין שוודאי קרובה ישועתו לבוא, גורם בזה שהישועה באמת תבוא. במקום לדאוג ולבכות על החלק שהלכת ללוות ושאתה חייב, אז תגיד, אבל מה עשיתי עם הכסף? יש ברוך השם פרנסה בבית, יש אוכל, יש ילדים, יש עבור מי ללוות כסף. ברוך השם תשמח שיש לך חתן וקלה בבית, יש צורכי בית מרובים, אבל יש בית ברוך השם, יש ילדים, מגיע חג הפסח, יש עבור מי לקנות בגדים ואוכל. בעיד שומרים טרח וזיין גוט. התרגום של זה, תחשוב טוב, יהיה טוב, כי המחשבה, הכוונה והאמונה שהכל יהיה טוב, הם עצמם גורמים שישפיעו לאדם מלמעלה חסדים טובים. יש ספר תורת המנחה לרבינו יעקב בן רב חננאל, תלמיד הרשב"א, אחד מן הראשונים, בפרשת שלח קוירח דרשה סמך, הוא אומר שמה משפט כזה, הכל תלוי במחשבה ובכוונת הלב. ובכוונת הלב, אדם ממשיך עליו הרוח והרצון שהוא מבקש, גם לטוב וגם לצד השני. אם מכוון לדבר מצווה, הוא מבקש להשרות עליו רוח מלמעלה, לעזור לו ליישר דרכיו, אז הוא אומר, עצם הדבר שאתה עושה את הפעולה הזאת, אתה מביא פרנסה, אתה עושה השתדלות בבית, אתה מנקה את הבית לפסח, כל מה שהגוף שלך פועל, ואתה חושב טוב, הכוונת הלב זה מצב נכון, שזה עכשיו השם רוצה ממך, הוא אומר, לכל אדם יש איזה רוח קודש שיש בו, שזה מעורר רוח קודש אלוקי להיות איתו ולהצליח לתת לו הצלחה בכל מעשיו. כמובן הוא כותב גם כן ההפך, הצד הלא טוב, שזה לא עכשיו העניין לדבר מזה. אנחנו רוצים עכשיו לדבר את החלק החיובי, שאפשר להצליח בכל מה שהלב שלו חפץ. הוא כך כותב שזה הפירוש של החז"ל, בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכין אותו. ובגמור שבת דף קודא כתוב, הבא לטהר מסייעין אותו. כאן רואים מהדברים של הרישנא זה תרס המנחו, עד כמה גדול כוח מחשבתו של האדם שגורם להשפיע על עצמו גם לטוב וגם לצד השני. במקום שמחשבתו של אדם שם הוא נמצא, כתוב בספר כתר שם טוב, אות נון וב, משמו של אבא שם טוב, במקום שמחשבתו של האדם שם הוא נמצא, פירוש, כאשר הנפש שקועה במחשבה כלשהי, הווי אומר שהיא נמצאת שם, והיינו שהאדם הוא בדיוק כמו אותן מחשבות שהוא שקוע וחושב בהם.
זאת אומרת, יש מליצה, מה שהמוח מצייר, הגוף מייצר. הנה אדם חכם, שקוע בדברי חוכמה, רואים לפעמים אנשים, הוא מתעסק בעניין של חוכמה מסוימת, אז ממש רואים ברור שנופלים למוח שלו על פי רוב מחשבות של חוכמה. יש לו איזו נקודה מסוימת שהוא חושב מזה הרבה. אז השם עוזר לו, נתן לו סיוע, שיהיה לו הרבה דברים מסביב לעניין הזה. אדם שמח בדרך כלל חושב במחשבות שמחות וחיוביות. הוא מדבר מהשמחה, הוא משתדל לראות את כל דבר טוב ויפה ונקי. אז מגיע לו עוד חומר, עוד מחשבות של שמחה, יש השפעה, השפעת המחשבה על הנפש, מחשבות טובות שמשפיעות על הנפש, שמחה, כמובן שיש הדבר, אותו דבר להפך גם כן. אז יש גמרא במסכת מכות, מכות דף י' עמוד ב', אומר רבי בר אבונה, ואמר לו אומר רב אונה, אומר רב לוזור, מן התורה ומן הנביאים ומן הכתובים, אפשר להוכיח בדרך שאדם רוצה ללך, מליחין אותו. אומר המרשו, הוא שואל שם הקושיה, התחלת ביחיד וגמרת ברבים, בדרך שעוד אמרו רוצה ללך, מליחין הישראל. מי זה המליחין? היה צריך לכתוב, בדרך שאדם רוצה ללך, הקדוש ברוך הוא מליח אותו. בלשון יחיד. אז המרשו מתרץ שמה בזה הלשון, שכל מחשבה ודיבור ומעשה האדם, הנה הוא בורא מלאך לפי עניינו, גם לטוב וגם להפך. זה הפירוש, בדרך שאדם רוצה ללכת, שהרשות בידי האדם, יש בחירה, מה כתוב בגמור הפרחות דף למד ג' למד ב', שהכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, בענייני רוחניות יש בחירה. אז יש אדם בחירה לחשוב על דבר טוב, או חס ושלום ההפך, אחר כך לדבר דברים טובים, השלב השלישי, לעשות את המעשים. אז הוא אומר שכל מחשבה שחשבת לצד החיובי, כוונה תאורה שהשם יהיה מרוצה מזה, נברא מלאך טוב. כמובן אחרי המחשבה מגיע דיבור, דיברת דבר טוב שחשבת, מהדיבור יוצא עוד מלאך טוב. כמובן השלב השלישי, הגמר המעשה, שעשית הפעולה שחשבת והחלטת, נברא עוד מלאך. אומר המרשו, המלאכים האלו מוליכים אותו, מלווים אותו, שומרים עליו, מאותו רצון ומחשבה אשר חשבת דבר טוב ועשית דבר טוב, אז נבראו מלאכים, זה הפירוש של לשון רבים. בדרך שאדם רוצה לילך, אתה רצית, יש לך רצון טוב וחשבת טוב ודיברת טוב ועשית דבר טוב, מוליכים אותו, המלאכים האלו שנבראו מהדברים הטובים שלך, שחשבת ודיברת ועשית, הם מוליכים אותו, ילוו אותו, כאן ושם. כאן רואים מדברי המרשו, מסכת מכות, כי גדול כוח הרצון והמחשבה, עד שנבראים ממנו מלאכים, ומלאכים האלו מוליכים את האדם בדרך שרוצה ללכת, לפעול ולעשות, גם לטוב וגם להיפך. לכן, כשחושב האדם לטוב, נבראים מלאכים העוזרים ומסייעים שהדבר ייעשה לטוב. כל אחת נמצאת במחשבה. בכדי לסבר את האוזן, נתבונן איך פועל דבר הזה. ידוע, במחשבת האדם מצוי כוח הדמיון. אצל כל אחד זה מפותח, כמובן יש יותר ויותר. זה ציור שנעשה בידי המחשבה. לפעמים חושבים בדקה דברים כאלו, מחשבות כאלו כל כך הרבה, שלדבר זה ייקח, מחשבה שחשבת דקה, זה ייקח לדבר 10 דקות, ולעשות את זה, זה ייקח חודש. נו, אז איך זה יכול להיות? הצייר מצייר בידיו מראות העולים ברוחו, זה כוח הדמיון, שהוא כך ציור פנימי, מצייר האדם לעצמו כל המצבים העולים ברוחו. הכוח הדמיון שלו מקציב גם את נפשו,
משום שהציור מכניס את האדם להרגשת המצב ההוא המצויר במוחו, וזהו כלל גדול בדוקומנוסה. כשאדם מתגבר עליו איזה חולשה, או הרופאים מפחידים אותו, אם יתחזק ליבו בביטחון לשם, והוא חושב נכון, כוונת, המחשבות שלו זה כוונה תאורה, לא יוכל לשלוט עליו שום דבר רע. כך כותב בשומרי אמונים, אומר, במים הרבי תוכן פרק בייז, הוא בכוח המחשבה להתגבר על הפחד ולדחות את כל הדברים הלא טובים. אריזל כותב את זה הרבה. המחשב מחשבות טובות יבוא עליו דברים טובים. יש ספר פרי אורץ. אב הקודש מנחם מנדל מויטפסק, קבור בטבריה, תלמיד בשם. אז יש בספר שלו, הוא כותב במכתב אל הקהל שהם שומעים לקולו. יש שם מכתב חף בית, עמוד קוף פייחס, זה בספר הזה. הוא כותב שם ככה, תשובה כללית על דאגת הפרנסה. מפני שרבים בוקעים בה, הוא כותב, בכדי שלא אצטרך לכפול דבריי לכל אחד ואחד, הרבה אנשים כותבים לו, רבי, המצב בפרנסה ירוד מאוד, אין בגדים בבית, קר בבית, אוי, החורף הזה כמה סובלים, ואין מספיק אוכל, המצב דפוק, ואין כסף לקנות, בוכים על פרנסה. אז הוא אמר, אני אכתוב מכתב, במקום לכתוב לכל אחד בנפרד, הוא כתב כאן מכתב חף בית, שזה יהיה מפורסם לכל אחד ואחד. אז הוא כותב כך, מנחם מנדל ברב מוישה מויטפסק, הנה ידוע שעיקר האדם היא המחשבה, ולמקום אשר טיפול המחשבה, שם הוא האדם. אז הוא כותב בצד השלילי, מי שחושב דברים לא טובים, שם הוא נמצא. בוא נדבר מהדברים הטובים. אז הוא כותב, באדם שחושב מחשבות טהרה, הרי הוא טהור וקדוש. וכך הוא גם כן בענייני הדינים ורחמים. מי שחושב מהצרות שלו, מהמצוקות שלו, מהחובות שלו, אומר הרבי מויטפסק, הרי הוא מכניס עצמו בתוכם עמוק עמוק ודקדוקי עניות. פירוש, הדאגה והמחשבה עבור חסרון הפרנסה מביאה על האדם שאכן יחסר לו. זאת אומרת, הוא חושב מהצרות שלו, הוא מכניס את עצמו למצוקה, הוא לוקח כמה שעות ביממה, באותו זמן יש לו הרבה מה לחשוב דברים טובים, והוא מפעיל את המחשבות שלו על החובות, על המצוקות ועל הצרות. אז אומר הרבי מויטפסק, שהוא ממשיך על עצמו חס ושלום, שיהיה חסר לו, ויהיה לו באמת חיסרון בפרנסה. אז הוא כותב ככה, הנה בני קהילת קודש בשניקוביץ, היו שולחים אליי בכל שנה ושנה מכתב שבו הם היו בוכים את המצב הפרנסה שלהם. היה קשה מאוד בעיניי לקרוא המכתב שלהם. בשנה הזו, הוא כותב בשמחה, לא קיבלתי מהם את המכתב. הוא כל כך התרגש שבשנה הזו הוא לא קיבל את המכתב שהם בוכים על הפרנסה, אז הוא כותב שמה, מובטחני שיתעלו ויצאו מצרתם. בשנה הזו יהיה להם ממש התעלות ויצאו מהמצוקה שלהם, אין להם צרות. למה? מכיוון שהם לא משוקעים בתוך מחשבות ודאגות פרנסה. ברגע שהם לא כותבים בזה, אז כנראה הם התחילו לחשוב על דבר הטוב. אז הרבי כל כך שמח, הוא אומר, המחשב מחשבות טובות יבוא הטוב עליו, ומזונותיו יהיו מצויים לו ברווח ובכבוד. רואים כאן כמה כוחה של מחשבה להשפיע על חיי האדם, גם לטוב וגם לצד השני. זה מתכוון כאן הרבי. כשאתה עושה השתדלות, אתה רוצה להכניס דברים טובים בבית, הרי האדם חייב לחיות. וכשחייבים לחיות, חייבים לעשות המון השתדלויות, להביא פרנסה הביתה. עבדת כמה שיכולת, השאר צריכים עוד, ואם צריכים עוד, אז מה לעשות? במקום להתרכז ולחשוב מה שאין לי,
אומר לנו הרב כאן, ויכוון בתרדת ליבו וגופו לעמוד במצוות הבורא. תתבונן שמה שאני עושה עכשיו, המצב של הבית שלי, זהו רצון הבורא, לעמוד במצוות הבורא שציווה את האדם לעשות את ההשתדלות, להתעסק בסיבות העולם, ויהיה נזכר על כוונו סויבוהם לליקים בליבוי מצפונוי. רק תרוויח מזה. ממש גוואלדיק. וכן בספר בלטניה, או כותב בלטניה בסוף פרק תזיין, שכתוב בגמורי קדוש של המתס, מחשוב אותו יבוא, הקדוש ברוך הוא מצרפו למעשה. אם נשים לב, לא אמרו חזל כי מעלה עליו הכתוב כאילו עשאו, אומר בלטניה. הקדוש ברוך הוא מצרף את המחשבה למעשה. דהיינו שנעשה בפועל, הווי אומר כי המחשבה הטובה מצטרפת אל המעשה ומאיר אותו באור גדול. מכאן נלמד על יהודים טובים שמתרגלים לחשוב דברים טובים ואת הפעולות שצריכים במילא לעשות, אז יש כוונות טובות, משפיעים עליהם כל ההשפעות שחזל הבטיחו, אלו שחושבים טוב, שזה יהיה טוב. חבל שיש סוג אנשים כאלו, הם לא יודעים מהסוד הזה, ומתלוננים כל הזמן, לו הייתי במצב פרנסה טובה יותר, הייתי שמח יותר. אם הייתי מתגורר במקום אחר, הייתי יותר מצליח בחיי. אם הייתי אוכל אוכל הזה, הייתי כך וכך בריא. אם היה לי משפחה זו וזו, הייתי יותר מאושר. כל מיני מחשבות שהיצר רוצה להכשיל אותנו, העיקר לא להתבונן במצב שאנחנו כן נמצאים, שזה רצון השם. כאן מלמד לנו הרב בענייני ההשתדלות, הוא רוצה לסיים את הפרק ג', אז הוא כותב בסוף, לכוון בהשתדלות שאנחנו עומדים במצוות הבורא, לראות את הדבר הטוב, את החלק שהשם נתן לנו בכל דבר, הרי אפשר לכוון את החלק הטוב ושזהו טוב האמיתי, ואז נחסוך לחשוב את החלק הלא טוב, ואז השם כל כך יהיה מרוצה מאיתנו ש יש לנו על מה לבכות, ואם רוצים להצטער, יש על מה, ויש על מה להתלונן שחסר. ובכל זאת, אז יש יהודים שמתבוננים בחלק הנפלא שהשם כן נתן לנו, ומה שעושים, אז כי אנחנו רוצים, זה הרצון השם, לשם שמיים, לעמוד במצוות הבורא, אז הוא כתב לנו, ויהיה ניסטור על כוונו סוי. אין לנו להתערב ולשאול איזה מזכורת ומתי. השם מספיק נאמן לנו שישלם לנו. דוגמה מוחשית, היה הרב דסלר, מכתב מליו, מליו דסלר. דיבר פעם שיעור גם כן בנושא הזה, לראות את החלק הטוב ואת העניין של ההשתדלות בפרנסה, איך להתעמק ולכוון בדברים הטובים. אז כנראה הוא הכין את זה לפני זה, הוא הוציא לתלמידים דף לבן, כולו לבן, ובאמצע היה נקודה שחורה, נקודה שחורה קטנה באמצע. הרב דסר מחזיק את הדף, ושואל התלמידים, רבי ישי, מה אתם רואים על הדף? ויענו כולם כאחד, אמרו פה אחד, נקודה שחורה באמצע, זה אנחנו רואים. על המקום הוא נתן חיור, ואומר, אתם רואים? מה למדנו עכשיו כאן? בחוכמתו הגדולה, רב דסלר אמר, הנה אתם רואים ברור את הנקודה השחורה, נכון שראיתם את זה, אבל איפה ראיתם את זה? על הדף שכולו לבן, זה הטבע של בן אדם, לראות רק את הנקודה השחורה, את החלק הלא טוב. הרי שהנקודה השחורה זה רק חלק אחד פחות מאחוז, הרי מעל 99% בדף הזה, הרי זה לבן. הלבן שולט כאן בכל הדף. נו, הדרך הישר להסתכל על כל דרכי החיים בנקודה הטובה, לראות את החלק הלבן
ולראות איך שהשם עושה איתנו כל כך הרבה טובות, שעצם הדבר שיש לנו כוח לעשות השתדלות, עצם הדבר שיש לנו כוח להוציא את החמץ ולהכניס עכשיו בבית את הפסח, זה כזה, זה חסד השם. לצערנו יש הרבה שנמצאים במצב שהגוף שלהם לא יכול לעבוד, ואנחנו יש לנו כן את הכלים, יש ברוך השם מי שיעזור בבית, יש עזרם, לפעמים זה מעוזר, מעוזרת, הילדים בבית, יש כוח לעבוד, כמובן, אז מתבוננים בדבר הזה, אז זה נותן כוח לעבור את הערב פסח בשלום, ובאמת לא לכעוס, וברגע שכל פעולה שעושים בערב פסח, אז מקיימים את מצוות הרבי שכותב כאן, ויחבין בטירדס ליבוי וגופוי, לעמוד במצוות הבוירי, אז מתבוננים על רוב הטובה שהקדוש ברוך הוא משפיע עלינו בכל יום, בכל ליס, בכל שור, בכל רגע ורגע, זה נותן כוח. אז למעשה כשמתבוננים ומכוונים את הכוונה התאורה בהשתדלות, אז זה כבר נותן כוח בכלל לא לכעוס. ואם קרה משהו נגד רצוננו, ונשפח ונאכל ונהיה איזה נזק על מוצר חדש, וקנו משהו מוצר אחר, כבר יש להחליף את זה, אז ברגע שהלכת לקנות, וכל הפעולה שאתה עושה זה לקיים מה שכתוב כאן, לעמוד במצווה סבוירי, אז השם ככה גזר, אתה הולך לשורש, אתה לא צריך לעבוד כאן להשקיע כוחות נפש, לא לכעוס. הלכת לשורש ברגע שאתה מתחזק באמונה, אז בכלל, בכלל לא כועסים. מי נתן לנו את הפסח? השם כתב בתורה שיהיה פסח, והוא רצונו, כך כתוב בהלוכה, שנוציא את החומץ ונכניס את הפסח. ברגע שאתה מכוון את זה נכון, אז אתה ניגש נכון, וזה נותן כוח לעבור את הכל בשלום. יש סיפור עתיק ידוע, היה עשיר, אחד מהעשירים בעולם, היה רוטשילד. פעם מספרים, הנכד של רב חיים מצאנז, זה האדמו"ר מבובוב הראשון, הגיע לבקר אצלו בעיירה איפה שהוא היה שם. נו, הוא כמובן, זה היה כבוד גדול בשבילו, האדמו"ר מבובוב מגיע, וואה וואה. אז הוא הכניס אותו בבית, הוא הראה לו את כל הפאר ועודו והכבוד שיש לו, כמובן את חדר השבת ואת המטבח, על כל דבר הרבי מבובוב חייך, הוא הראה סימן התפעלות, אך ברוך השם שיהודים טובים, הולך להם טוב, השם השפיע השפעות טובות, עוד ועוד, מחדר לחדר הוא נכנס והוא ראה את הכל, בכל דבר הוא אמר, אוידו לשם חז דה השם, השם משפיע חסדים טובים ליהודים הטובים שלו. בסדר, נו, יש לו כסף, יש לו עשירות, אז הוא יש לו בניין שלם איך לחיות בכל השנה. הוא עזב את הבניין, הוא עובר כמה מטרים, עובר את הכביש, נכנס למקום חדש לגמרי, הנה עוד בניין מפואר. מכניס את הרבה, והוא מסביר לרבה, מה זה? כאן זה בניין פואר. כולוי לפסח, אין שם כניסה בכלל בכל השנה, רק העוזרים המיוחדים המשרתים את פני המלך, הם מסתובבים כאן כדי לנקות, כמובן במשך השנה, מיאבק, ובניין מפואר ברוב פאר והדר, שזה רק לפסח, נכנס, הוא מראה לרבה איזה סלון אדיר וגדול, נקי ומפואר, שולחן, כלי כסף וכלי זהב, משהו, משהו, עין לא ראתה. אחר כך מראה לו את המטבח וכל הכלים המפוארים, הכל שמור לפסח, בניין שלם, ארמון מפואר, אין שם כניסה לפירור חמץ. אז הוא מראה לרבה, והוא חשב, היה בטוח, שמשהו הרע מקודם את החלק הגשמי של הבניין שלו הקודם, והרבה יצא מתפעלות, והבובו ורבה אמר לכל דבר, אוידו לשם ברוך השם חסדי השם, שיש כאן השפעות טובות, היה בטוח שכאן האדמו"ר מבובוב כבר לא יחזיק מעמד, וממש הוא יתעלף, איזה כבוד, כל כך לכבד את החג, כל כך לכבד ברוב פאר והדר את הפסח, אז הוא חשב שהרבה יתחיל לרקוד שמה, הוא יגיד לו, זהו, זה, כאן זה כבר מלא עם מלאכים וכאן שכינה שרויה ואשריך שזכית לכזה בניין לפסח.
ומאוד התאכזב. העשיר רוטשילד יצא מאוכזב, הוא לא רואה על הרבי מבובוב שום התפעלות, שום דבר לא. הרבי מסתכל, הוא רואה את הסלון הגדול, הענק, שזה מפואר בי, בכלים של פסח, זהב וכסף, וכל ממש כמו שהלוכר אומר שצריכים לכבד את זה מכלים מפוארים, הוא רואה את המטבח, כל הכלים לפסח, הרבי עובר, והוא לא מגיף שום דבר, הוא לא מתפעל בכלל. הרוטשילד הזה יצא מאוכזב ממש עד עמקי הנפש. אז הוא התפלא, אומר לרבי, מה קרה? הרי זה פסח, זה כולי קודש לשם. איי, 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 איי. אמר לו הרבי מבובו, אם השם היה מרוצה מזה, היה כתוב בחזל דבר כזה. לא מצינו ולא שמענו ולא ראינו. לא בתורה ולא בחזל, לא בגמורה, לא במדרש ולא בראשונים ולא באחרונים. אף צדיק לא עשה את זה. לא שמענו שיהיה ציווי, שיהיה עניין, שמי שעשיר שיש לו כסף, שיבנה לו בניין מפואר מיוחד לפסח. לא, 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 לא. אם השם היה רוצה את זה, היה כותב את זה בחזל. ההפך הוא הנכון. השם רוצה שכל השנה שאנחנו חיים בדירה של חמץ, וכל הבית מלא עם פירורים עם חמץ כמו בית בריא. אז הוא רוצה שלפני פסח ננקה את הבית, נעבוד קשה, נזיע, שיברו מלאכים כמו בתקיע שויפור אומרים, קרצן, רייבן, שרן, רמן, רימחן וכל הביטויים האלו של הניקיון לפסח, להוציא את החמץ, ולהכניס את הפסח, להכניס את המצב ולעשות ניקיון בבית של חמץ. זה רצון השם. אם היה רצון השם כמוך, אז היה אומר לנו מי שיש לו כסף למהדרין, מן המהדרין, שיעשה את הבית הזה. כמו שכתוב על עוד מצוות, יש עידורים, יש יותר מהדרין, יש יותר מהדרין, בכל חג יש עניין של מהדרין. לא ראינו שעל פסח יהיה כתוב שיש עניין שיהיה לך בית מיוחד לפסח, מטבח מיוחד, כל הדברים, הכל לפסח. לא, לא שמענו ולא ראינו. ההפך, הכי הרבה הלכות בשולחן ערוך יש על הגעלת כלים. מה קרה? כמובן, היום כבר זה פחות, כי יש בו חשם כלים לפסח, אבל בזמן חזל, בזמן השולחן ערוך, כל כך הרבה עבדו על הגעלת כלים, כמעט וכל לא שמים את זה היום. זאת אומרת שהרצון השם שבאמת נכשיר את הבית לפסח לעבוד, אבל אם זה כל כך קשה, איך דורשים מאיתנו לא לכעוס? לכאורה היה צריך כתוב הלכה בשולחן ערוך, אסור לכעוס, כי הכעס, כל מיני גנים שולטים בו, וזה יכול להביא שטן וכל מיני הצרות, אבל אם יש לבן אדם 10 ילדים, ומרובים צריך ימחו, ויש לו הרבה אורחים, וצריך להכין את זה, וקשה לו מאוד, אז הוא צריך לכעוס, וכל דבר שישאל למה עשית ולמה הלכת, ולכעוס על כל פרט ופרט, 20 פעמים ביום, ו-30 פעמים בלילה, וכל יום שמתערב לפסח, עוד לכעוס ועוד לצעוק ועוד טענות. לא שמענו ולא ראינו. כתוב שעושר כסמי לבחוק כולל גם כן בערב פסח. איך דורשים את זה מבן אדם רגיל? אנחנו מלאכים? אז מה הסוד? הנה כאן למדנו היום בשיעור עין ובית הסוד. וכוון בתירדס ליבוי למד במצווה סבוירי. כל השתדלות שאנחנו עושים גם לפרנסה, גם לצורכי הבית, השם גזר שנעשה השתדלות. הוא לא מוריד לנו פסח שלם בבית, והוא לא מצווה לנו לעשות בניין מיוחד לפסח. הוא רוצה שנעבוד בבית, נעשה את כל ההשתדלות, אבל הכוונה צריך להיות לעמוד במצוות הבורא, ואז יהיה נזכר על כוונות האלו בליבור מצפונו, השם ישלם את השכר, והוא יעזור לנו, הבולטייר מסיין נויסוי. אוי, יהי רצוי מלפני אבינו ורובו שבשמיים, שבאמת הימים הבאים עלינו לטובה ולברכה,
שנוכל להתגבר ברקע שמדברים על זה, שמתכוננים לזה ומבקשים מהשם, תעזור לנו, עונה השם בשירנו, שאנחנו רוצים את הכוונות התאובות, התאורות, אז וזו ההכנה הכי בריאה לפסח, להיכנס ברוגע, בשלווה ובשמחה, ואפשר, אם חזל דורשים את זה מאיתנו, אפשר, כמובן עם ההכנה, מה שיותר באמת מאזינים לקו השגוח הפרוטיס, מתבוננים שהשם משגיח עלינו, ואז הוא מוריד עוד השגחה עלינו, אז פחות, פחות כועסים, זה יורד וזה יורד, וזה יכול לרדת לאפס. ואז השמחה בבית זה הרבה יותר בריא, וכולם יותר בריאים, גם בגוף וגם בנפש. מקווים בעזרת השם שהשבוע עוד כמה ימים, אם השם ירצה, אז יש כרטיס טיסה לליז'ז, שהוא הסבא של הבית, ולהיות בחסה לעומר של הנמל המלך, ויום לפני זה אצל רב שי מקרסטי, רב שי ברב מוישה בהונגריה, שאצלו פועלים ישועות, מה הסוד שפללים שם וראו אויתות ומפתים אצל הרב מקרסטי רב שי? פשוט מאוד, על המצבה שלו כתוב, מעולם לא כעס. אם אפשר לכתוב במצבה דבר כזה, שמספרים, הרבס מספרים שבימי זקנתו, אז היה לא כל כך בריא, הגיע הרופא ואמר שצריכים להחליף לו את הדם, חלק מהדם. אבל אמר הרופא, לאדם מבוגר זה סכנה, לא יודע אם הוא יוכל לעמוד בזה, כי זה סכנה וזה מאוד קשה להחליף דם אצל אדם זקן. אבל אחרי שהוא בדק אותו, הגיע עוד רופא ואומר, לא, כן אפשר להחליף לו את הדם, כי זה דם רגוע שהוא לא כעס. אדם שלו אף פעם לא רתח, הוא לא כעס אף פעם, במילא, אז אדם שלו זה יותר רגוע, אז אפשר כן להחליף לו את הדם. ברגע שרב שייר למקרסטיר שמע את זה, אז הוא אמר, אם יש לי דם כזה שלא כעסתי, אז אני רוצה לשמור את זה לעצמי, אל תחליפו לי את זה, אני רוצה שזה יישאר בגוף שלי. אז הוא זכה שכתוב על המצבה שלו, מעולם לא כעס. איי איי איי, אז כבר אין פלא איך אפשר לפעול ישועות שמה. אז בעזרת השם, ילך לרב שאלה ויתענה מלמלך, הרבס הקדושים האלו, ונספר להם שיש עולם חדש עם קו השגוח הפרוטיס, ובעזרת השם נגיד תהילים בכוונה מיוחדת, שכל המאזנים בקו השגוח הפרוטיס, כל הסיפורים וכל הדברי חיזוק בכלל, ובפרט אילו שמאזינים גם כלשיעור של שער הביטוחם, ומתחזקים עוד ועוד, שהשם יעזור, שכל ההשפעות הטובות וכל הברכות של השגוח הפרוטיס, שהרי הבטיחו לנו שמי שמתחזק בהשגוח הפרוטיס, והוא מאמין יותר ויותר, אז משגיחים עליו יותר מלמעלה, אז לספר להם את הסיפור המופלא ביותר שיש קו השגוח הפרוטיס שכבר נכנס 10,000 סיפורים בעשרה חודשים האלו וברוך השם מיליוני מיליוני דקות שאנשים טובים מאזינים ומתחזקים שהשם ישלח את כל ההשפעות הטובות בזכות הצדיקים שהם עבדו קשה מאוד להשפיע על אנשים להתחזק באמונה וברוך השם היום זה מפותח זכות האבות הקדושים, אז זכוס אובס מסייעת, כך כתוב, אז בעזרת השם, שהשם ישפיע על כל המאזינים של הקו, כל השפויס, הטויבויס, פרנוסה ברווח, והימים באים עלינו לטובה לברכה, ערב פסח, שכל ההשפעות הטובות של חג הפסח, ומפורים מיד לפסח, הרחוב הגדול לו, שיהיה ממש מאפל אלו אירו ומשיבוד לגאולו, לכולם יהיה שמח, כל אחד יתברך בכל מה שהוא צריך, בונה, חי, מזויני, רוויחי וסייאטו, דשמיו, בשמחו רבו, אשתו בעגלו ובזמן קורי ונעימה עומד. השיעור מתוך קו השגחה פרטית. ניתן לשמוע שיעורים וסיפורי השגחה פרטית בקו השגחה פרטית. מספר הקו מישראל 02-30-11-300, 02-30-11-300, מארצות הברית 164-658-52-979, מאנגליה 03-30-39-00-48,
מבלגיה, 3-2-3-3-6-9-6-7-6-6.